התקשרו אליי סביב השעה 5 אחר הצהריים מהמוקד של מדאסיס. שאלו אם אני יכול לעזוב הכל ולהצטרף לצוות לטיסת חילוץ של בחור בן 21 שהתפוצץ ביד שלו זיקוק, והוא כרגע מורדם ומונשם ולא יציב בגיאורגיה. משעה 4 אחר הצהריים התחיל מרוץ כדי למצוא את הצוות המיומן למשימה. העבודה כוללת תיאומים עם גורמים רבים. יש לנו ציוד רפואי שהוא נמצא בחזית של הרפואה הדחופה, לארגן את הציוד, להשיג את האישורים המתאימים ולתאם את המטוס אמבולנס הזה על מנת להחזיר אותו לארץ. ההתארגנות בתוך השדה בגיאורגיה הייתה גם מאוד מהירה. קיבלנו אותו במצב לא יציב, היה צריך להרדים אותו יותר, לאזן לו את הלחץ דם, לסדר לו את ההנשמה. הכל סודר ואנחנו עלינו לאוויר. מדאסיס זה חברה של מעל 500 הטסות של חולים בשנה, מצליחה לנצח את הזמן. המטרה שלנו זה להיות שם בשביל החולה, בשביל המשפחה שלו. אנחנו שולחים את הצוות המיומן שמתאים לאותו חולה על מנת להחזיר אותו לארץ.